לכולם, אז אנחנו עכשיו בעונה חדשה של הכלב של קשת. וכן, כרגע אין לי שם, עדיין קוראים לי הכלב של קשת. אז אני פה עם אחותי, סוג של אחותי, מייפל. היי, אושי מייפל, תגידי היי. היי, תקשיבו, עונה חדשה, חיים חדשים, ואנחנו הולכים לעשות, והיום שתינו נהיה בעונה הזאת עם קשת. יכול להיות שיקרה קצת דברים קשים, אבל כן. טוב, אז כמו שאתם רואים, אנחנו בבית חדש ומטורף, שקשת כמובן עיצבה. אז אנחנו נעשה לכם סיור, מייפל תשארי פה. לא, בא לי לבוא איתך. טוב, בסדר. טוב, אז כמו שראיתם, זה החדר שלנו. יש לנו חדר משלנו, כי אנחנו גרים בשלוש קומות. אבל קשת בהתחלה רצתה לעשות פה חדר עבודה, אבל בסוף היא עשתה לנו את החדר הזה. פה זה הכניסה המעלית, פה יש חדר כושר, כי קשת ממש בכושר, אם אתם לא יודעים, אז היא... כן, בגלל זה היא ממש חזה. כן, ופה זה השירותים של קשת, שהיא שם פה מראה עם כזה אור. ויש לנו פה חדר קולנוע. תקשיבו, קשת עשתה חדר קולנוע. שישימו לנו סרטים, אנחנו יכולים לראות סרטים בלי לשלם כל יום. לגמרי. אבל לקשת עלה איזה יותר ממיליארד דולר כל המסכים הגדולים האלה. ועוד הבית. כן. אז בואו תראו את הקומה הראשונה. טוב חברים, תתעלמו מהרעש הרקע. טוב, חזרנו. אז פה זה הקומה הראשונה. כאילו, זה הכניסה המלית. פה יש את החדר כניסה כזה שאין בו כל כך משהו. זה המחוץ. כן, אתם רגילים שקשת מעצבת כזה ככה. פה יש את הסלון, חלק כביסה, מטבח ובריכה. אוי, נפלתי. כן, בריכה. טרמפולינה. וואו, יש טרמפולינה שאנחנו קופצים בה. כן, איזה כיף. לא, היא נטשה אותי, איזה מעצבנת. אה, לא קל לי ככה, מעצבן. יואו. טוב, יאללה. אז אנחנו נראה לכם את החדר של קשת, שהוא רק כל הקומה השלישית. טוב, אז זה החדר של קשת. הנה קשת, איושים. כן, אנחנו הכלבים שלה. כן, אז היא תחזיק אותנו כי אין לנו כוח ללכת. אז פה יש את הכניסה, כאילו, וזה החדר של קשת. הכי יפה בבית. אך, ככה זה בנות מבינות באופנה, לא כמו בנים. טוב. אני יודע שאני אמור לחוץ, אבל אני אזרום איתכם, כי באמת לבנים אין טעם בכלום. אך, סוף סוף אתה מבין משהו. יואו, אנחנו יכולים לשבת לקשת על המיטה. יואו, נכון. תרדו לי מהמיטה. לא רוצה, לא רוצה. טוב, אני כלב טוב, אז אני ארד. טוב, אני אשב על הספסל. נו, איך יושבים? איך יושבים על הספסל? טוב, אני אשב על הרצפה. אוקיי, אז עכשיו קשת תחליף בגדים בשביל הסרטון. טוב, אז כולם, קשת תחליף בגדים. ועכשיו, בעונה הזאת קשת פחות תדבר, יותר אנחנו כזה. בעונה הזאת קשת לא ממש תשתתף. כן, וכנראה עומד לצאת פתיח מטורף, שמי שמשחקת את קשת, שבחיים לא תגלו מי זאת, היא עומדת לעשות לכם פתיח מטורף. עכשיו אנחנו נחליט רגע מה נעשה. אז בינתיים לכו תראו שעות. טוב, בואו, הולכים לקניון. יש, קניון. יאללה. טוב, הגענו לקניון. יאללה. אז אני אגנוב את הארנק הזה. היי, גברתי, את לא יכולה לגנוב לא, אותו. לא משנה, את יכולה לגנוב, כולם גונבים פה ארנקים, שמנו פה ארנקים וכולם גונבים, אז זה לא משנה כרגע. אוקיי, אז אני פשוט אמשיכי. יואו, בא לי שמן פנים, אבל אני לא אכנס סתם. בא לי בננה. בננה? למה צריכה בננה, מייפל? אני רוצה בננה. מייפל, את לא צריכה בננה. בא לי בננה. מייפל, אתם בכלל מודעים בזה שאתם כלבים מדברים? למה אף אחד לא מדבר על זה? אתם כלבים מדברים? שיהיה. יו, יש פה מיסטר אש. ומיסטר קרח. אני מיסטר אש.
ואני מיסטר הקוטל, מכותל יום, יש פה טיפה! איזה חמוד הטיפה! זה הבן שלי, טיפה. שהוא יהיה גדול, הוא יטפס על הקוטל הכי גדול בעולם. קוטל זה חומה הזאת מבית המקדש. טיפה, איזה חמוד טיפה. טוב, יא. אנחנו יותר חמודים! אומייגאד! מי זה המכוער הזה? מנקה? אהובתי. סורי, אני תפוסה. מה, יש לך חבר? לא, אבל... תזרמו, אני משקרת לו. כן, יש לך חבר. לא אכפת לי. אנחנו נשלוט. יו, יא מגעיל! הטרדה מינית! הטרדה מינית! אני דורשת משטרה! משטרה! הצילו! הטרדה מינית! כאילו היא נכנסה לכם. אוי, היא הלכה. שיהיה. רגע. רגע אחד. רגע, רגע, אתה... רגע! מה? מי אתה? את האקסית שלי. מה? סליחה, אני לא מכירה אותך. רגע, תדני לי להסביר. נו, גם אתה מטריד אותי עכשיו! לא, רגע, חכי שנייה ותקשיבי, בואי לפה. רגע. רגע, בואי. בואי רגע נעלה. רגע, אחי! תקשיבי. רגע. תקשיבי, אני אסבור לך הכל, בואי. אוקיי. בואי, אני אביא לנו משהו לאכול. אוקיי. אני כל כך שמח שזאת את. אוקיי. תשבי, אני אביא לנו משהו לאכול. טוב, אנחנו נשב פה. מה את אוהבת לאכול? אני לא כל כך... אני זוכר מה את אוהבת לאכול. סליחה, נוטלה ו... שכחתי מה היא אוהבת עם נוטלה. קאפקייק. נזכרתי, זה המאכל האהוב עליה. קאפקייק עם נוטלה זה המאכל האהוב על האקסית שלה. כן. שתי קאפקייק עם נוטלה. אין בעיה, אדוני. תקשיב, מי אתה? המאכל האהוב עלייך, קאפקייק עם נוטלה. איך אתה יודע שזה מאכל האהוב עליי? כי אתה אקסיט שלי. אני לא מכירה אותך. את כן, את לא זוכרת אותי? תקשיבי, אני אסביר. זוכרת שהייתי ממש מכוער ונפרדת ממני. אני השתניתי. אני עשיתי ניתוח פלסטי כי... עשיתי ניתוח פלסטי וכושר כדי שתאהבי אותי. רציתי כל כך לפגוש אותך שוב, אבל את עברת, עיר וכבר לא ידעתי איפה את. אני כל כך שמח לראות אותך. טוב, תקשיב, זה קצת קריפי שאתה מביא לי את המחל האהוב עליי. אז פשוט קח את זה ואני הולכת. אני רוצה לחזור אלייך. תראי, אני עכשיו די חתיך. אני לא מכירה אותך. אני לא מכירה אותי, אני האקס שלך, אני מבטיח לך, איך אני יודע שכל זה קרה? נו, אני האקס שלך, אני הייתי ברגע הזה. אני עדיין לא זוכרת אותך. נו, בבקשה תאמיני לי. קשת וצבעי, קשת וצבעי, קשת. רגע אחד, מה אתה שר? קשת בצבעי הקשת, זה שטיילור שרה לך ביום הולדת שהזמנתי לך אותה. אז אתה כן הוא, זה אתה, האקס שלי. יואו, כמה זמן לא ראיתי אותך. אני התגעגעתי מאוד ועשיתי את כל זה בשבילך, אז רוצה אולי שנחזור? אולי... בבקשה. אני לא יודעת, תקשיב, כאילו, עד לפני כמה זמן בכלל לא זיהיתי אותך.
אבל עכשיו את מזהה אותי, ואנחנו יכולים שוב לחזור. אני לא יודעת, אני לא כל כך פנויה לחבר עכשיו, אני עם הכלבים שלי ו... נו, יהיה לנו כלבים. וגם מה עם הבית? כאילו אני גרה, ואז אני צריך לעבור לגור לא, איתך? לא, אני אעבור לגור איתך, אני עדיין גר עם ההורים שלי. אין לי מקום נעשה. לעוד מיטה, כאילו. אני לא רואה עכשיו להתחיל לעצב מחדש. אני שואל איתך. כן, זה באמת מיטה זוגית, אבל... אולי, טוב. אם את באמת רוצה אותי, אז תפגשי אותי מחר ב-8 בבוקר בקפה של שינמון. ביי. לא יודעת. אבל... את ראית מה קרה פה? לגמרי ראיתי. את מאוהבת, את מסמיקה. מה? אני לא. כן, את כן, את מסמיקה. אני לא מאוהבת בו. את כן מאוהבת. ראיתי איך הסתכלת עליו. אבל אני לא יודעת, כאילו, אני צריכה לטפל בכם. לא נורא. אל תקשיבי לנו. אנחנו רוצים חבר. אנחנו רוצים חבר. אתם רוצים שיהיה לי חבר? אנחנו רוצים חבר. אנחנו רוצים חבר. אוקיי, אם אתם מתעקשים. טוב, יאללה, בוא נחזור הביתה. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. ייי, בוקר! למה אתם כל כך מתרסקים? נכון, יש לי היום. בואי, אני אעזור לך לבחור שמלה. קום כבר! אנחנו צריכים לעזור לבחור שמלה. אוקיי, את צריכה לבוש משהו מיוחד. רגע, רגע, רגע. אוקיי, אני אחפש איזה משהו. נו, מהר, אני רוצה גם לסדר לך את השיער. לא צריך עכשיו איזה משהו מיוחד. נו, קדימה, אחותי, זה היום הגדול שלך. בואו, זה לא עכשיו. זה כן, את מאוהבת בו ואת תצאתי מאוהב בכלתיב. טוב, בסדר. טוב, אני עושה לך פן. בום. וואו, שיער שלי ממש חלק. כאילו, הוא פחות נפוח כזה, זה מושלם? כן. רגע, עכשיו נזרוק אותו לפח. וואו, ממש יפה. אהבתי ברמות הסמלה שלך. טוב, יאללה, עכשיו אני שנייה איתה. נגיד שהיא טובה. כן, נראה לי שאני מוכנה לדייט. ייי, אנחנו באים איתך. באמת? לא, זה צריך להיות רק שלה ושלו. ככה זה דייט. לא אמורים לבוא כלבים באמצע. יש לי רעיון. את תקחי איתך את המצלמה ותצלמי ואז תראי לנו. עזבו, אני... עזבו, טוב, אני מתרגשת. אנחנו נחכה פה בבית. רגע, אני אשים את הבושם האהוב עליי. ותספרי לי לנו הכל על מה שהיה. רגע, אני מרגישה שמשהו חסר. לא חסר שום דבר, יאללה לכי כבר, עוד מאחרת. אני מתרגשת. שבע ו-40, כאילו רבע לשמונה. טוב, אני הולכת. ביי. אוף, מתי בא? יו, אני דואגת לה, אם הוא לא אוהב אותה, את ראית אותו, הוא מאוהב בה כל כך. את ראית איך הוא התחיל איתה? טוב. אתם לא מאמינים! אני חייבת לספר לכם הכל. אז ככה, הגעתי לשם, ובהתחלה ראיתי אותו. יושב ומחכה על הספת VIP. כל כך שמחתי לראות אותו. אז פטפטנו קצת והוא הלך להזמין לנו. כמה מתחשב מצידו שהוא זכר שאני צמחונית. איזה יפה מצידו. האוכל עד מעט מוכן. אתה כזה נחמד. כן, גם את. תודה. ואז הגישו לנו את האוכל. מלצר כזה נחמד. ביי. בתיאבון. ואז אכלנו לנו.
למרות שלא הייתי כל כך רעבה, אבל אכלתי מינימוס. בואי נעשה לחיים. אוקיי, ואז הוא הציע לי לעשות לחיים. כל כך חמוד מצידו. אוי, שכחתי. ואז נפל לו, והוא בא להרים את זה ונצמד אליי כל כך. אני ממש יפה. ואז הוא אמר לי שאני ממש יפה. אמרתי לו בחזרה. ואז התקרבנו אחד לשני. התקרבנו אחד לשני. אבל עוד לא התנשקנו כי אנחנו צעירים די בשביל זה. כן, אנחנו בני 20, אבל... וככה התקדם הדייט, עד שהוא הציע שאני אבוא אליו מחר לבית של הורים שלו. וככה נגמר הדייט, הוא ליווה אותי עד ליציאה, כמה חמוד מצידו. ליווה אותי גם עד הבית, ואז הוא עלה. וזה כל מה שקרה בדייט. רוצים לראות מה קרה? האם הם יחזרו להיות ביחד? בואו לחלק 2!